מה שאתם רואים פה עכשיו זה בעצם טבלה שהמטרה שלה כמובן להראות קשר מעניין ביותר בין תחילת גילוי הקודים, הפצת הקודים כפי שראינו ביוטיוב האחר מעניין ביותר על הוכחות ברורות על הקודים בתורה והקץ. ופה אנחנו רואים שאותה שנה, תפשין למד וב, שהייתה 1976, שאז התחילו באמת פרופסור ריפס ודורון ויצטונג לעסוק בנושא, שהתוודו לזה, לשמואל יניב, מהקודים של הרב וייסמנדל. בכל פה, מה שאתם רואים פה זה קץ לחושך, קץ חושך, מעניין עם וב, מתפשין למד וב, לא יומן, מתפשין למד וב. וכפי שאמרנו, באמת ששם קי זה העניין של הקודים גם. אז יש לכם פה, אתם רואים קץ חושך, מתפשין למד וב, שם יוד קי, דרך אגב, פרופסור אראליק, שאיתו עבדנו בארצות הברית, פרופסור בכיר באוניברסיטה של ניו יורק עכשיו, לשעבר יושב ראש של המדע, פטרן רקוגנישן, אימג' פרוססינג, קומפיוטר סיינס, ידוע, העבודה שלו עזרה הרבה גם לקודים. והטילים ידוע, טילי השיוט גם נועים הרבה על המדע שהוא קשור לו. יכול מעניין שיש פה קץ החושך, וקץ החושך זה תחילת הגאולה, מעניין, יש פה גם מילה יגאלנו, כן? אפילו, כן? בן דוד יגאלנו, בן דודו, ככה. אומר בלטורים, בן דודו, זאת יהוד דוד, יגאלנו, יגאל אותנו, כמובן הכל בתשובה. אם כן, קץ החושך, מתפשין למד וב, יוד קש, זה קשור אמרנו גילוי אלוקי, והסטטיסטיקה, 14 ל-100 אלף, כן? סטטיסטיקה מעניינת. בכל, מה שאנחנו מראים עכשיו, בעצם זה כאילו המשך להוכחות ברורות, שהקס חושך, הספר שלנו, נקרא עם פרופסור ריץ קסם לחושך, כולן של קס החושך, זה הדילוגים, ולא יומן, וגם קס חושך, הביטוי עצמו, גם מתפשין למד וב. שם נראה עוד טבלות שכמובן ישלימו את הסיפור, ונראה פה טבלה אחרת מעניינת, שהיא בעצם הבסיס שלה הוא נמצא, לא יודע אם זה פרופסור ריפס או אחרים, אבל מה שאנחנו מצאנו פה מאוד מעניין, מתפשין למד וב. כמו כל התהליך הזה, מה שאתם פה, דרך אגב, כתוב פה צופן תורה, תורה, תורת השם כמובן, צופן תורה לא יאומן, ממש צופן תורה מופיע, ויחד עם שזה, ביטוי מעניין, יש בלשון איש, כלומר כל העניין של הצפנים, אמרנו זה אותיות, אותיות תורה, זה לשון הקודש, וכל זה התפתח מתפשין למד וב. כלומר, מאוד מעניין שזה גם כמובן המשך לדברים האלה, וגם אפשר לראות שהסטטיסטיקה היא סטטיסטיקה די גבוהה, הנה נראה פה את הסטטיסטיקה, הסטטיסטיקה 1 ל-1,000. בעצם פחות, less than 1 to 10, כלומר, פשוט לא ניסה יותר פעמים, אבל חוץ מזה שהמילים מתאימות, כן, צופן תורה, קשור לשון הקודש. כן, נראה עכשיו עוד דברים אחרים מעניינים בטבלה, וזה בעצם מה שהראינו בטבלה שלנו, שזה היה, כלומר, קץ הימין, שאיתם של למד וב למעלה. כאן מה שמעניין, מה שעשה פרופסור הרליק, הוא עשה אותי עם המילה צופן מופיע, והופיע רק בצורה אומנם הפוכה, אבל בדילוגים אין הבדל, ועצם זה שזה מופיע, כבר זה הוסיף לסטטיסטיקה, יש פה 4.5 ל-100 אלף, ככה שכמובן שזה מוסיף הרבה, ואוקום מראה שלא רק הרעיון, כפי שאמרנו, שהצפנים, הקודים, שהם קסי ימין, כל זה שוכחנו מהרי הקדוש, כיוון שזה המשך של מה שהראינו בטבלות הקודמות, הוכחות ברורות,
בכל זה ממש תוספת מעניין שפרופסור הרליק הוסיף, והוסיף הרבה לסטטיסטיקה, שזה מראה את הקשר של חץ הימין של בית הפשיד ל"ו עם הסופן. וכשממשיכים הלאה, רואים פה, כפי שאמרנו, זה הממצא הראשון שמצאנו, עוד פעם, חץ החושך, מתפשין ל"ו. כלומר, כל הטבלות האלה בצער אפשר לראות הרבה יותר באתר שלנו עם פרופסור הרליק, זה נקרא toracode.us, כן? ושם תגלו הרבה הרבה דברים חדשים ומעניינים ביותר ומשמעותיים. בכל זאת, הטבלה הראשונה משאירנו קודם, מאוד מעניין לראות שהרופאה שחקץ לחושך בדיוק מרגיעה עם השעה הזאת שהדילוגים הופסו לעולם, שזה השני התפשין למד וב. דרך אגב, הגימטיה של תפשין למד וב זה 400-736, שזו אותה גימטיה של קודי התורה. קודי 120, התורה 616-736. לא יומן, גם הגימטיה מלמדת ומראה על הקשר של קודי התורה לשנה שבאמת קץ הימין, כפי שראינו את הקשר של קץ הימין והדילוגים הולכים ביחד, באמת שלב בתהליך של ביאת המשיח. כן, טבלאות מעניינות ותוספות בעצם למה שמצאנו והראינו ביוטיוב, הוכחות ברורות לאמיתות הקודים בתורה.